אני אשפז פה לסירוגין כמעט כבר חודש, בעקבות פצע סקרתי ברגל, שהאמת קצת הכניס אותי ללחץ, כי זה מתרפא ולא מתרפא, והנה הגיעה הבשורה. כנראה שבאמת יש לי מזל, בדיוק בתקופה שאני פה, נפתח חדר הלחץ הזה, תא הלחץ הזה, שאני שומע שהוא עושה פלאים. אני גם שומע שאנשים חיכו עד עכשיו חודשים שלמים בתור כדי לקבל טיפול סדרתי של 20 טיפולים, 30 טיפולים. אני מאוד שמח שהמקום הזה נפתח בבית חולים איכילוב, ויהיה פתוח עכשיו לציבור, יהיה פחות לחץ. האמת, שמעתי סיפורים מזעזעים על אנשים שהמתינו חודשים בתור, ובעקבות כך קרתו להם רגל. שיהיה בהצלחה, בית חולים איכילוב, תא לחץ, הנה יש פתרון. נקווה מאוד שאנשים יחלימו בעקבות זה, ויהיה פחות סבל.